אז אנחנו נציג אותו באופן רשמי. שלום אלי חיות. אהלן. הראשון מבין בני ישראל שרץ את מרוץ האריזונה מונסטר. מה, זה באמת כאילו הם קוראים לזה מונסטר כי זה מפלצת של מרוץ? זה אחד השמות שהחברה נתנה למרוץ הזה. זו חברה בשם Destination Trail. כן. החברה הזו משווקת כמה סוגים של מרוצים בארצות הברית, ופעם ראשונה בארצות הברית שהם הוציאו מרוץ של 300 מייל. עד היום לא היה דבר כזה. מייל. ואני הצלחתי... בערך 500 קילומטר. כן. 300 מייל, כן, זה קרוב ל-500 קילומטר. ואני הצלחתי להשתחל למרוץ הזה שם. בריצה קלה? בריצה קלה, כן. רגע, ספר לנו עליך, האם תמיד אתה רץ למרחקים ארוכים? מאיפה זה הגיע? כן, אני מאמן ריצה, אולטרה מרתוניסט, תמיד אהבתי לרוץ. אני מתייחס לריצה כאיזשהו סוג של חוויה רוחנית. מבחינתי, הריצה זה כלי להגשמה עצמית. אני לוקח מהריצה הרבה דברים ומיישם אותם בחיים, ולפעמים זה גם הפוך, אתה לוקח דברים מהחיים ויודע ליישם אותם בריצה. אבל זה משהו פסיכי, זה לא עכשיו, אוקיי, רצתי חצי מרתון, אוקיי, רצתי מרתון, זה נתונים שקשה לעכל. נכון, זה נתונים שמאוד קשה לעכל, ואני רוצה להגיד לך שאולטרה מרתון זה ספורט שהולך ותופס תאוצה מאוד מאוד גדולה בעולם, כי אנשים למדו איך לעשות את זה בצורה נכונה, איך לעשות את זה בצורה מדויקת, ואיך לגרום לכל הזמן הזה שהם נמצאים בריצה, לגרום לכל הזמן הזה להיות חוויה עבורם, ולהיות איזשהו תהליך רוחני, והרבה רצי אולטרה יכולים להגיד לך שהבן אדם שהתחיל את הריצה, זה לא הבן אדם שסיים את אותה ריצה. כן. כי בכל הריצה הזאת, בכל התהליך הזה, אתה עובר המון המון דברים שהם דברים רגשיים, וחווה המון משברים, ומתגבר על הרבה משברים, ואתה יוצא מכל החוויה הזאת הרבה יותר מחושל, הרבה יותר חזק. על כמה זמן אנחנו מדברים, שאתה אומר חוויה? כמה זמן לוקח לרוץ 500 קילומטר? אם אנחנו מדברים על אריזונה מונסטר ספציפית, אריזונה מונסטר זה תחרות של 309 מייל. זו תחרות במדבר, עם המון משקל עליך, כי אתה סוחב על עצמך את האוכל, אתה סוחב על עצמך את המים, אתה... מה, אין נקודות שיכולים לתת לכם מים ואוכל? למה אתה עכשיו, זה לא כמו מרתון שנותנים נקודות כל קילומטר. ל-500 מטר, לשים 500 זה לא ישים. גם המטרה פה זה להקשות, זה לזכך את החוויה. המטרה זה אתה מול הטבע. המטרה זה לא להפוך את זה לאיזשהו בונבוניירה. וגם אתה מול עצמך, בוא נגיד. ואתה מול עצמך. כמה אנשים עשו את זה בעולם? זאת אומרת, כמה היו לידך? אז התחילו 300 רצים, שהם מיטב רצי האולטרה בעולם, וסיימו 220 בערך. יש גם מנצח? היה שם מנצח, זה מישהו שעשה המון פעמים ריצות של 200, 250 מייל, זה לא קיים בארץ, המרחקים האלה זה מרחקים באמת עצומים. אם יורשה לי על הקלישה, כולם מנצחים. כל מי שמצליח לעשות את זה מנצח. המטרה של רוב האנשים שמגיעים לשם זה לסיים. אין שם מנצח, לא מקבל איזשהו פרס גדול, סך הכל מקום ראשון. המטרה זה לסיים. למה זה היה לך חשוב? כי מבחינתי ריצה זה לא רק ספורט, ריצה זה החיים. ואני חושב שאנשים מתפתחים, ולא בתוך אזור הנוחות שלהם, אנשים מתפתחים מחוץ לאזורי הנוחות שלהם. ואיפה שאנחנו מתפתחים, שם אנחנו משתפרים ונהפכים להיות אנשים טובים יותר, וזו חוויה מאוד מיוחדת, זה כמו מישהו שעושה יוגה שעה, ומישהו שיעשה יוגה יומיים. מה הוא ישיג בזה? זה תהליך רוחני, זה חוויה מאוד מיוחדת, מאוד משחררת, וזה כיף. אתם יודעים, לפני רגע, בחדר איפור, אני ראיתי את הרובוטים האלה שרצים חצי מרתון. כן. תחשבו איזה דבר מדהים זה גוף האדם. הם ירוצו חצי מרתון, יכול להיות שהם ירוצו גם 100 קילומטר, אבל ככל שהם ירוצו יותר, ככה הבלאי שלהם יעלה, ככה חלקים יצטרכו להחליף. אנחנו, ככל שאנחנו נרוץ יותר, ככה אנחנו נשתפר, לא רק חומרתית, לא רק בגוף, גם תוכנתית.
תחשבו איזה מדהים זה אם רובוט היה רץ, והוא היה נהפך להיות חזק יותר, וגם התוכנה שלו הייתה משתפרת. אנחנו עדיין מנצחים אותם במשהו. אנחנו עדיין מנצחים. יש לנו עוד סיכוי. גוף האדם הוא הרבה הרבה יותר מופלא מחתיכת מתכת, כן? אבל באמת, אתה מתאר את זה, ואני מאמינה לך שזו חוויה רוחנית וכיף, כמו שאמרת, אבל מה, לא הייתה לך איזה נקודת שבירה שאמרת, למה הייתי צריך את זה? אני מחפש את הנקודות האלה. אני רוצה את הנקודות האלה, אני מזמן את הנקודות האלה כי אני רוצה להתמודד מולם, אני לא מפחד. ואת יודעת, לפעמים המטרה שלנו זה לא להגיע לקו הסיום, המטרה שלנו זה הדרך. ואם בדרך אני משתפר ואני מכיר את עצמי יותר טוב, אז לא אכפת לי להיחשל, כי אני כבר השגתי מה שאני רוצה. אז ככל שזה יימשך יותר, ככל שההתמודדות שלי תימשך יותר, ככה ההצלחה שלי תימשך יותר. אם בסוף אני אגיע לגמר, לקו הסיום, זה נהדר. אם לא הגיע, לא קרה שום דבר. לפני כמה זמן התחלת להתאמן ספציפית לאירוע הזה? ספציפית לאירוע הזה זה שנה שלמה. ותוך כדי השנה הזו קרה לכם אסון במשפחה? לא. אני איבדתי את אשתי לפני שנתיים. לפני שנתיים. בערך פחות משנתיים. זה דרך אגב שנה שאני זכיתי בה באליפות ישראל ל100 מייל. דרך אגב, זה נמצא פה למטה, תזכרו, הספרטניון, זה נקרא ספרטניון, זה רצים למען רצים, זה פה מאחורי הסוטה, ריצות אולטרה, מוזמנים אנשים מכל הארץ, וזו חוויה מאוד מיוחדת. אם אני חוזר למקרה ספציפי שלי, אני יכול להגיד לך שהריצה מאוד עזרה לי בתהליך שהייתי עם אשתי בבית חולים. אם אני אתן איזושהי דוגמה קטנה, אז אני יכול להגיד לך זה איום ונורא, כן? זה מחלקות נוראיות. זה בשורות נוראיות, זה מקום נורא, זה מקום שאנשים מתים בו כל יום, וצריך לשרוד במקום הזה. זה קשה מאוד. ואני הסתכלתי על משפחות, שגם ניסו להתמודד עם המצב, עם הסיטואציה, ולא היה להם את הכלים שלי יש, וראיתי שם משפחות של קלונקס וציפרלקס וכל מיני חומרים כימיים שגרמו להם להיות סערוריים. העיקר להתמודד עם הדבר הזה. ההתמודדות שלי הייתה ריצה, והייתי יכול לצאת לריצה של לילה שלם, כמה שזה נשמע אולי לא סביר. עד הזריחה. אבל אולי הייתי קצת חלש פיזית, אבל מנטלית הייתי מאוד חזק, הייתי מאוד אופטימי. הריצה היא מבסטת אותנו, היא גורמת לנו לחשוב בצורה ברורה יותר, נקייה יותר. היא לא גורמת לכל מיני מחשבות רעות להשתלט על ההחלטות שלנו. וכשאני חוזר לבית חולים ואני אופטימי ואני מחייך, זה מחזק את מי שאני מגיע אליו. כי אם הייתי מגיע אבל חפוי ראש או עם תרופות שגורמות לי להיות סערורי ואפתי וכאב חושים, זה משדר אחרת. ואני חושב שגם בזכות זה ובזכות אשתי שהייתה מאוד מאוד חזקה, היא שרדה מחלה שאנשים היו הולכים אחרי שבוע, שבועיים עם מחלה כזאת, היא שרדה כמעט שנתיים. אנחנו רואים שזה עדיין קצת מציף אותך וזה לא קל, בכל זאת. עם הריצה. כן. אבל הזווית ראייה שלך על הדברים היא, נקרא לזה, היא לכל הפחות מרעישה אותנו מבפנים, כי מצאת לך איזה נתיב, כן. שהוא גם היה קצת בריחה, אבל גם נתיב וכניסה חזרה, כמו שאתה מתאר את זה, לבוא מעוצמה וכוח. כן. זה חלק ממי שאתה, תראה, אני משתמש הרבה פעמים, מדבר מול אנשים שהם לא רצים, והרבה פעמים המילים שלי מובנות, אבל לא תמיד המשמעות של המילים שלי מובנות. כי כולם יודעים לרוץ, לא תמיד כולם יכולים לרוץ. יש מרוץ קשה יותר מזה ממה שעשית? זאת אומרת, יש לך עוד יעד עכשיו לכבוש? האם יש יותר מ-500 קילומטר? שהכל בעלייה. היו גם ירידות, ואני יכול להגיד לך שאני נהנה מכל מרוץ, ובארץ יש חברות שמארגנות מרוצים, חברה בשם ריל טיימינג ומרתון ישראל, דרך אגב, שעושים דברים נהדרים. סוף השבוע בתבור, יש מרוץ שמאות רצים מגיעים. זה הספורט מספר 1 בארץ. המון אנשים רצים, המון אנשים שאוהבים מזה אנרגיה,
ריצה זה לא אהבה ממבט ראשון, אבל ככל שתתעקשו יותר על ריצה, זה כמו מאהבת, שאתם תחזרו אחריה ותחזרו אחריה ותחזרו אחריה. בסוף היא תתרצה. בסוף היא תתרצה ותחזיר אהבה, וכשריצה מחזירה אהבה, זה הרבה יותר ממה שאת נותנת לה. אתה כולך גוש אחד גדול של השראה. תודה רבה לך שהיית איתנו. תישאר קצת, יש לנו דברים מעניינים לספר. נכון, אנחנו עם הפנים ליום העצמאות.